שלום, זה סרטון איך להתקין את השעון מהנוכחות על הקיר פיזית. עכשיו פותחים את הקופסה של השעון, זה השעון, שמים אותו שנייה בצד, מוצאים את שקע של החשמל, ופה יש את החלק שמותקן על הקיר ואחר כך מבריגים אותו עם השעון, ופה את השק של הברגים והדיבלים. עכשיו את החלק הזה פשוט כך צריך שיהיה מותקן. איפה שיש 3 חורים זה קודחים בקיר ואחר כך מבריגים אותו ל3 חורים האלה, ובחלק התחתון, איפה העיגול התחתון, זה צריך לפרק אותו ככה. מוצאים את העיגול, עכשיו בעזרת מברג גם או משהו לחתוך את הזה וזורקים אותו. פשוט זה החלק איפה שנכנסים כל הכבלים והכבל של החשמל ושל הרשת, כאילו בצורה הזאת. זה הכבל של החשמל, של הרשת, סליחה. פשוט אחר כך, אחרי שמתקינים את החלק הראשון על הקיר, פשוט מתחתיו מכניסים את השקע של הרשת, זה אחד, ואחר כך של הצד של השקע של החשמל גם מכניסים באותו חור, זה מפרקים פשוט ככה, מכניסים גם בעיגול הקטן ככה. אחר כאילו קודם כל צריך להדביק את החלק לקיר ומכניסים את החוטים של החשמל של הרשת, ואחר כך זה השעון, החלק האחורי של השעון. פשוט מכניסים את התקע של הרשת במקום של הרשת, ותקע של החשמל גם במקום של החשמל. אוקיי, ואת הפלסטיק פשוט עושים ככה, כאילו קודם כל זה צריך להיות קודם כל מותקן על הקיר ככה בצורה הזאת, ואחר כך מתקינים את זה עם השעון, ולשים לב על הבורג הקטן הזה בתוך השקית. זה הבורג הכי חשוב נקרא לזה, כי אין לו תחליף. הבורג השחור הקטן שמצמידים את זה מהשעון עם פלסטיק, פשוט מבריגים את הבורג הקטן שיתפוס, וזהו, מדליקים את השעון בסוף. זה הכל.